אחרי שלמדנו אתמול שאסור להזכיר קרקע לגוי בשנה השישית כדי שיעבוד אותה בשביעית, כי רוב הפוסקים כותבים שזה איסור על הקרקע בעצמו, אז לא משנה בעצם אם אני אזכיר לו זה אסור. אז היום נשאל שאלה, האם מותר לי לומר לגוי לעשות לו מלאכה, מותר ליהודי או לומר לגוי לעשות בשבילו מלאכה בקרקע בשביעית, האם הדבר הזה מותר או אסור? אז מקור ההלכה זה כמו שאמרנו, יש מחלוקת גדולה בפוסקים, האם המצווה של השמיטה בשביעית היא שייכת לאדם עצמו, זה נקרא גברה, או לחפצה, או שאסור את האדמה, האם זה שייך לאדם או לאדמה, זה מחלוקת גדולה. וכמו שהרב עובדיה כותב, שמדברי הראשונים משמע שהמצווה היא דווקא בחפצה, ולכן לדבריהם אסור לעבוד בשדה בשביעית גם על ידי גוי, אז נראה שיש לחוש לדבריהם, ואין להקל בזה גם בשביעית בזמן הזה, שבזמן הזה השביעית היא מדרבנן. ככה כתוב ברוב הפוסקים הראשונים האחרונים. אבל שימו לב, במלאכות דרבנן, מה שדיברנו לא להקל זה לגבי מלאכות מדאורייתא, אבל במלאכות דרבנן, או בדבר שהוא שנוי במחלוקת האם האיסור שלו הוא מהתורה או מדרבנן, אפשר להקל על ידי גוי. למה? כי יש לנו דבר שנקרא ספק ספקה בדרבנן, בדרבנן בזמן הזה. ניתן דוגמה, בן אדם רוצה לטוע בשביעית, לקחת עץ ולטוע אותו בשביעית. לדעת רוב הראשונים, איסור נטיעה בשביעית זה לא איסור מהתורה, אלא זה איסור מדרבנן. ואם כן, יכול להיות שמדרבנן הדבר אסור, אבל מהתורה זה מותר. ואם תרצה לומר שזה אסור גם מהתורה, שם ההלכה, כמו מי שסובר בדעת הרמב״ם והתוספות, שמצוות ושבתה ארץ, היא חלה לא על בעל הקרקע, אלא היא חלה על האדמה, על העובד בעצמו. ולכן, היות ויש לנו פה כמה ספקות, ספק ועוד ספק, כיוון ששביעית בזמן הזה היא מדרבנן, אפשר לסמוך על הספק ספקה, למרות שזה נגד רוב הפוסקים, וכן להתיר לאותו גוי לעשות מלאכה. מלאכה בקרקע, אם זה מדרבנן, זאת אומרת, הלכה למעשה. כשבגדול, אם זה מלאכות מדאורייתא, אסור לומר לגוי לעשות לו מלאכה בקרקע בשביעית. אבל במלאכות מדרבנן, או בדבר שקיים בו מחלוקת, האם זה בכלל מדאורייתא, מדרבנן, אסור, מותר, במקום הפסד, אפשר להקל ולעשות את הדבר הזה על ידי גוי בשנת השביעית.